חידון התנ"ך למבוגרים נערך זאת השנה השנייה, והוא מצליח לסחוף אחריו אלפי מתמודדים מכל רחבי הארץ. אלפי חובבי תנ"ך מכל העדות ומכל המגזרים זוכים לקחת חלק בחוויה אינטלקטואלית, תרבותית ומרגשת. מחזירים עטרה ליושנה. לאחר 30 שנות הפסקה, החליטו בשנה שעברה, ראש הממשלה ושר החינוך, לחדש את החידון ולחזק את הקשר לתנ"ך ולערכיו. אנשי מנהל חברה ונוער במשרד החינוך נענו לאתגר והקימו לתחייה את החידון. השנה, מבין אלפי המתמודדים, עלו לשלבים המחוזיים 120 המובחרים בדרך אל התואר הנכסף. המבחן היה מאוד קשה, היה הרבה חומר. היה קשה. קשה. איזה שאלה מתחכמת. שישה חידונים בשישה מחוזות נערכו בפני קהל רב. מי הוא המלך הבחורים? מדובר בבן הדד מלך הרם. 10 נקודות. מי היה שר הצבא שנפגש עם המלך? אבנר. הוא בא להתפגש עם דוד כדי להסב את המלוכה לדוד על כל ישראל. 10 נקודות. אתה רואה אחד שואל את השני שאלות, דקה לפני החידון, מתחבקים, מתנשקים, זה משהו מדהים. לאחר קרב מוחות מותח, עלו 13 הידענים המופלגים לשלב הגמר, ומתוכם אחד בלבד יוכתר הערב כחתן התנ"ך, וייכנס לספר דברי הימים של מדינת ישראל המתחדשת.